הכנה לשינה. הרבש, מאמר 273. גיבור שבגיבורים. איזה הוא גיבור שבגיבורים? מי שעושה, שונאו אוהבו. על דרך המוסר יש לפרש שגיבור נקרא הכובש את יצרו. היינו, שעובד עם היצר טוב ומכניע את היצר הרע. וגיבור שבגיבורים, היינו מי שעובד גם עם היצר הרע, כמו שאמרו חז"ל, בכל לבבך, בשני יצריך, שגם היצר הרע הוא עובד השם. נמצא שעושה שונאו, היינו היצר הרע, אוהבו. וכיוון שגם היצר הרע הוא עובד השם, נמצא שכאן יש לו עבודה יותר גדולה. לכן הוא נקרא גיבור שבגיבורים.